בוקר טוב! הגענו לריטה בבנימינה אחרי מסע להביא את ויזה ואיטליה מכפר סבא וסוף סוף הגענו 11:30 אנחנו אצל ריטה הנה מהומה שלמה תגיד כן הנה נלי היי נלי עם הקפה, איזה קפה את שותה? קפה אמריקאי? קפה אמריקאי מגעיל? גם עם טורקיה, אני מרגישה. טוב. הנה ריטה, והנה זיזה, וזה דליה. איזה קפה? כן. זהו. עכשיו, כולה. יופי. עכשיו תסתובבי. שלא נדע מצרות. הנה, צלמית בעלך, האהוב עלייך. מי אמר? טוב שהוא אומר, נק למי ירדה ממעלה. יאללה, ריטה, בואי, ריטה, ארבעת האחים. ארבעת האחים, ארבעת האחים. לא, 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 לא. אני לא תופסת את כולכם יחד. תתרחקו קצת. יופי, טוב. עשינו להם כמו לבד. תלחצי עכשיו. אבל החלטתי אותם ולא הבאתי אותם. תלחצי. זה מקליט. תלחצי. כבר אחר הצהריים מתכוננים לזוז. עשינו הבראה אצל ריטה. עכשיו עשינו שלב שטונדה גם. עשינו, עשינו. הנה אופרה מסבירה על הצ'ונט. עשיתי כל הכוסות וכל הצ'רחות. בשר מושן, אני אפילו לא בשר מושן. אז מה? מוכרחים לנקות. בשר מושן אני לוקחת, ואני לוקחת בשר. תקשיבי, נלי, על איך עושים צ'ונט. צ'ונט, ואז עושים מושן. כן, צ'ונט. אז מלא בשר נכנס בי. נורא עצוב. הוא ידע בטח. כן, הוא ידע, הוא ידע. אומרים שיודעים בדיוק. אומרים שזה מרגישים. כן, נכון, נכון. אבל הוא היה בבית החולים. בינתיים אנחנו פה. כן. יעקב. לא, אנחנו מכירים פה. כן. איפה שהוא נפטר. נמשיך. היה במצב, למה חליתי, ראיתי אותו, לא מדבר. נכון. רציתי לתת לו אוכל. גם כשבאו זה מלשון דיבר, אני לא מכירה. אנשאל. ריטה, תספרי להם איך אני ידעתי מתי אבא מת. את זוכרת? את היית שם? ישבנו, אני פגשתי אחת שהייתה בליסי פרנסי, שאימא שלה הייתה חולה בסרטן ליד אבא שם. והיא באה, ולא זוכרת את שמה. אמרה, בואי נלך לשתות קפה באחרי, כי נורא עצוב פה, היא יושבת כל היום, אנחנו יושבות. אבל ידענו. אז הלכנו לבית קפה וישבנו, הזמנו קפה, מים וזהו. ואיך שאני מדברת, פתאום מספרת לה משהו, פתאום אני רצה כמו דבילית. זאת רצה אחריי, מה קורה? מה קורה? את לא זוכרת ממש. אוי, אני, הלב שלי, ידעתי הוא עומד למות. ידעתי בדיוק מתי. ורצתי כמו מטורפת. מצד שני, חמודה. My cousin's son was playing with the camera without me knowing. So 18 pictures are gone already. And not of me. אז maybe so anyway I'm going to get off and we're going to take some pictures okay okay bye love you bye wow ואני זוכרת אחרי זה משולם בעבודה שלי צלצלו טוב הבטחתי קיבלתי מצלמה והבטחתי שאני אצלם איתך ולא עשיתי אף אחד מהדברים האלה איזה טוב למי קיבלת מצלמה הנה את כל החיות, עם דליה על יד הבולאפיה קונים בייגלי. בייגלי עם סומסום. וריטה, נלי, ומימי ודליה. הנה הבולאפיה. הנה כתוב. אוקיי. הנה את כל החיות, ודליה על יד השעון.